שמי ציפי רוזנבוים, ואני מנהלת את תיכון בן צבי בקריית אונו. התיכון הוא יחיד ביישוב וקולט את כל ילדי העיר ללא סינון ואינו מנשיר, אלא מתאים תוכניות לימודיות לכישורי התלמידים. בחרנו לציין את שנת ה-70 למדינה בסימן שיתוף המגזרים השונים בחברה הישראלית. מפגשים עם נוער דתי, ערבי, בדואי ודרוזי, מפגשים המדגישים את המאחד ומכילים את המייחד. אנו מאמינים בטיפוח תחושת שייכות ואחריות קהילתית לעיר, למדינה ולקהילת העולם.